אחד מהמדרשים הכי ישנים שיש לנו, זה מה שנקרא פרקי דרבי אליעזר. רבי אליעזר בן הורקנוס שם ביחד פרקים שנקרא פרקי דרבי אליעזר. שם יש מדרשים על כל התורה כולה, וכתוב שם שמשה רבנו עלה למרום בפעם השלישית אחרי מתן תורה, כדי לקבל את הלוחות השניים, עלה בראש חודש אלול. אז בואו נסביר קצת מה קרה פה. לאחר שעם ישראל חטאו בחטא העגל, משה רבנו שוב פעם עלה למרום ל40 יום כדי להתפלל עבור עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא לא יכלה את עם ישראל, רחמנא ליצלן, בחטא שהם חטאו, והשם סלח לו. ואיך הוא סלח לו? אמר לו בראש חודש אלול, עלה אליי ההרה, תעלה להר סיני, תעלה להר, תעלה למרום, כדי לקבל לוחות שניות. פה הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני סולח לעם ישראל. ואיך הוא הראה שהוא סולח לעם ישראל? בזה שהוא אמר למשה רבנו, תבוא לקבל את הלוחות השניים. זה נקראים הלוחות האחרונים, זה קרה בראש חודש אלול. דבר מעניין, כתוב שמשה רבנו, אומר הפרקי דרבי אליעזר, שבשעה שמשה רבנו עלה למרום, תקעו בשופר. למה תקעו בשופר? תקעו בשופר, אמר משה רבנו, לפני שאני עולה למרום, שחלילה לא יקרה שוב פעם את מה שקרה בפעם הראשונה שעליתי למרום, שעם ישראל חטאו בעגל, תקע בשופר כדי לעורר את עם ישראל, שיחזיקו באמונה שלהם, שיתחזקו ויעשו תשובה. וכתוב בפרקי דרבי אליעזר מובא את המקרא, עלה אלוהים בתרועה, שכתוב בתהילים פרק מ"ז, שהקדוש ברוך הוא נתעלה, עלה אלוהים בתרועה, לא על ידי התרועה, עלה האלוקים כביכול, השכינה עלתה, קיבלה עילוי השכינה, הכוונה היא ככה, כשעם ישראל חוזרים בתשובה, כביכול הם מעלים את בורא עולם. בעולם הזה, אם עם ישראל לא במצב של תשובה, רחמנא ליצלן, הקדוש ברוך הוא שכינתא בגלותא, מה שנקרא, השכינה בגלות. כשאנחנו עושים תשובה ואוחזים במעשה אבותינו, ואנחנו מתחזקים, בזה אנחנו מעלים את בורא עולם. אנחנו מראים לעולם שהקדוש ברוך הוא חי וקיים בעולמנו, כביכול. יש לנו את הכוח הזה. על זה נאמר, עלה אלוהים בתרועה. השם נתעלה בתרועה של משה רבנו. אם כך, בראש חודש אלול, בזה שמשה רבנו תקע בתרועה, העלה את עם ישראל, על ידי שהם עושים תשובה, מכאן שמח גדול, שבראש חודש אלול נהיה עת רצון. כשמשה רבנו עשה את המעשה הזה, שעלה למרום ותקע בשופר, הוא העלה את התאריכים האלה, את הימים האלה שבין ראש חודש אלול, כמובן הוא ירד במוצאי כיפור עם הלוחות השניים, ואז כתוב לא היו ימים טובים לעם ישראל כט"ו באב ויום הכיפורים. יום הכיפורים הוא ירד עם הלוחות השניים. מאז, מראש חודש אלול עד יום הכיפורים נהיו ימי עת רצון מה שנקרא. זמנים שהקדוש ברוך הוא מתקרב אלינו בנסיעתא דשמיא, שאנחנו יכולים לעשות תשובה יותר בקלות. יש דברים שמעוררים אותנו. ועל כן, אצל אחינו האשכנזים, בחלק מהספרדים, נוהגים כבר מראש חודש אלול לתקוע בשופר כל יום. כמו שמשה רבנו עלה, והשופר הזה מעורר את עם ישראל. היתקע שופר בעיר והעם לא יחרד. השופר מזכיר לנו את המסירות נפש של אברהם אבינו, מסירות נפש של יצחק, את הקרבה לאלוקים, את התשובה, זה מתחיל מראש חודש אלול. הגאונים מביאים שהיו נוהגים לומר סליחות ב10 ימי תשובה. רב היי גאון כותב, יש כאלה אומרים שרב היי גאון כתב, יש כאלה אומר שמנהגנו להתחיל כבר מראש חודש אלול לומר סליחות. כמובן, אנחנו הספרדים לא נוהגים להגיד בראש חודש אלול עצמו. יש חלק מהקהילות שאומרים בראש חודש עצמו, אבל אנחנו לא אומרים בראש חודש עצמו, בגלל העניינים של התחנונים בראש חודש. כבר מיום השני, שהשנה נופל ביום ראשון בשבוע, כי הרי יש שבת, בג' אלול זה שבת, אז מתחילים
יום ראשון לומר סליחות ולבקש מהקדוש ברוך הוא לומר סליחות. בזה שאנחנו מתחזקים ואומרים סליחות כל יום, ואנחנו מראים לקדוש ברוך הוא, יש שתי עניינים. יש קודם כל, יש עת רצון שנקרא ביום שלפני עלות השחר, לא כולם יכולים לקום לפני עלות השחר, זה מאוד מוקדם, אבל לפחות את החלק השני של להראות קצת חוסר שינה, אני קצת מוטרד מהעבירות שלי. אני אקום שעה לפני הזמן הרגיל שאני קם, ואני אבוא להתעורר על ידי אמירת סליחות, זה כבר מראה לבורא עולם שאכפת לנו. ברגע שאכפת לנו, אתם תפתחו לי כחודו של מחד, ואני אפתח לכם כפתחו של אולם. נעשה פתח קטן, קצת פחות שינה, נבוא לבית כנסת, לומר לקדוש ברוך הוא, ולבקש ממנו סליחות ותחנונים, זה כבר הקדוש ברוך הוא יפתח לנו כפתחו של אולם. ההתעוררות תהיה כזו גדולה, שנוכל בעזרת השם לבוא לראש השנה על ידי... אז צריך לדעת שהסליחות שאנחנו מבקשים במשך זמן אלול, הוא מאוד דומה ל-18. יש בו הרבה מ-13 המידות. הקדוש ברוך הוא אסור לפניי כסדר הזה. וזה בדוק ומנוסה, אומרת הגמרא, שהתפילות האלה לא חוזרות ריקם. כשאומרים י"ג מידות ביחד עם ציבור ועם עניין, התפילות האלה לא חוזרים ריקם. וזה המנהג היפה והמיוחד של בני ספרד, להתחיל לומר סליחות מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. אנחנו, וכמובן הכי טוב לפני שחרית, שבזה שקמים יותר מוקדם, בזה שמחסרים קצת מהשינה שלנו, בזה שאנחנו יוצאים מהנוחות שלנו קצת, זה הזמן הכי טוב לבקש ולומר סליחות. כמובן, מי שלא יכול לעשות את זה, אז יש במשך היום עניינים אחרים, אבל זה בדיעבד. לכתחילה, אדם צריך להשתדל לומר סליחות מוקדם לפני תפילת שחרית.